אני רוצה לספר לכם סיפור, פשוט מאוד, מאוד התחזקנו, אז רוצים להביא את החיזוק של זה. בשבוע שעבר היינו בשיעור בתל אביב, בסוף השיעור, יהודי, הוא ישב לידי, הוא מאוד הזכיר לי אותך, בעבר, לא עכשיו. הפריע לי כל השיעור. אבל זה לא, הוא באמת חמד של בחור, זה שהפריע לי, באמת, הוא באמת בחור מאוד חמוד, אבל הוא היפר, סופר היפר. זה, לא, לא, לא כמוך, באמת הרבה יותר. אבל הוא נשמה, אתה רואה, רואים שהוא נשמה מאוד טובה. לא משנה. על כל פנים, בסוף השיעור, לקראת סוף השיעור, הוא אמר לי, תראה, הוא מצביע לי על מישהו, הוא אומר, חבר שלי, תגיד לו שיספר לך את הסיפור שלו. אז הוא באמת כאן מסיפר לנו את הסיפור שלו. סיפור מאוד מחזק גם מצעץ, צריך ללמוד את הסיפור הזה. הוא סיפר שהוא היה במסיבה בנובה. זה שמספר עכשיו את הסיפור, אבא נובה, וההגדרה שלו, אחר כך גם דיברתי איתו, ההגדרה של מיקומו, אני מדבר בעולמות, במסיבה, אנחנו רוצים לדבר בלשון הקבלה והחסידות, הוא היה באצילות דקליפה, ואידך זיל גמור, תבין כבר מה המשמעות של הדבר, אבל בקשים ביותר. ופתאום תוהו ובוהו, יריות וכן הלאה, וכל מה שהיה. הוא אומר, באופן סביבי, התחילו לרוץ. עכשיו, הוא הגיע לאיזשהו מקום, הוא קפץ איזה בור, ואדי, כאילו איזה חולות ים. קפץ לשם, והיו עוד שקפצו איתו. הוא אומר, והם רוטפים, הם יורים עליהם ורוטפים אחריהם. אז הוא אומר, אני מבין שזהו, אני מוסר את איש בתי. הוא אומר, באינסטינקט, עבר לי מחשבה, אני אתקשר לאמא שלי להיפרד ממנה. הוא אומר, אבל מיד אחרי שעברה לי המחשבה הזאת, אמר לי, עד היום אני לא יכול להסביר את זה, מאיפה זה בא. הוא אומר, יצא לי קריאה, צעקה, מתוך הלב, הוא אומר, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. הוא צעק. ברור שזה, ברוך השם, זה הנשמה היהודית, צעקה את הצעקה הזאת. הוא אומר, באותו רגע שצעקתי, הוא אומר, באותו שנייה, כל השפעת הסמים הייתה כלא הייתה. הוא אומר, הייתי מפוקח לגמרי. הייתי מפוקח לגמרי, וידעתי שאני אנצל ולא לפחד. הוא אומר, מהכוח שקיבלתי מזה, לא רק אני, לא רק על עצמי קמתי ורצתי, הוא אומר, היו שם עוד, היו עוד אנשים שם בחפירה, הוא אומר, כולם אני קורא להם, תקומו לרגליים, תרוצו. הוא אומר, הוא הצליח להביא קבוצה שלמה, להתחיל לרוץ, כל הקבוצה הזאת ניצלה. 5 שעות הם רצו שם בחולות עד שהם יצאו לגמרי מהאזור הזה. אז אחר כך, גם בזה הוא אומר, הוא אומר, אתה יודע מה גיליתי? קריאת שמע זה קוד בנשמה. אמרתי לו, זה גם קוד בבריאה. זה מייחד ומייחד את הנשמה עם כלל הבריאה. אז ביום יום, חשבתי על זה הרבה על הסיפור שהוא סיפר, ביום יום אנחנו לא רואים את כזה, אומרים קריאת שמע, ברוך השם, אבל צריך לדעת, כל פעם שאנחנו אומרים קריאת שמע, בפרט, אם זוכים לכוון בזה, אנחנו מעלים את הנשמה שלנו, למקום מאוד מאוד גבוה, מתקללים עם כלל הבריאה, ואנחנו לא יודעים מה אנחנו פועלים. רק לא מראים לנו את זה ביום יום בשביל העבודה ובשביל הבחירה. כי אם פעם אחד יראו לנו מה זה קריאת שמע, אנחנו, כמה שאנחנו נכבד בקריאת שמע, בנקודה הזאת. אז נזכרתי, אחרי זה נזכרתי, שכתוב בזוהר, שלמה זכה דוד המלך להרוג את גוליית? אז הוא אומר, למה הוא זכה? כי הוא היה מכבד בקריאת שמע. איזה כוחות, איזה כוחות רוחניים, איזה כוחות רוחניים, נפשיים, אדם מקבל כשהוא אומר קריאת שמע ומכוון בה. זה ממש כלי נשק עצום ונורא שהקדוש ברוך הוא נתן לכל יהודי. פעמיים ביום להגיד קריאת שמע. ועוד עם קריאת שמע של המיטה, 3 פעמים, 4 פעמים. אבל צריך לדעת, כל קריאת שמע זה דבר נורא והיום, מה שזה פועל. רק לא מראים לנו את, לא מראים לנו את הנקודה הזאת. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.